מיקי זוהר מצטרף אלינו, יושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת מיקי זוהר, בוקר טוב. שלום, בוקר טוב. כן, ואנחנו מדברים איתך על רקע מה שפורסם אתמול במקור, בערוץ 13. אלכסנדרה, ראית את זה? כן, כן. יש שם שיחות שמתפרסמות, כמובן תיק 4000. אחד מהמשפטים, לדוגמה, שנאמרים שם, מה שנתניהו עושה בחיים, לא הייתי מאמין שהוא יכול לעשות דברים כאלה, אני מרגיש, חייב לו כל הזמן, מילים של אלוביץ' למנכ״ל וואלה. הייתי אומר שהתיק מבוסס היטב. אם שומעים את השיחות. הפוך הוא הדבר, אני חושב שהתיק הוא כלל לא מבוסס, הוא מבוסס על מה? הוא מבוסס על כך שתפסו על חם יועץ תקשורת שפועל באופן פלילי, שמשום שהוא נתפס, הוא החליט להציל את אורו אחרי שהכניסו לחדר החקירות שלו מישהי מעברו, ואמרו לו שאם הוא לא יחשוף את מה שהם רוצים שהוא יחשוף, זאת אומרת שהוא יעיד את בדיוק מה שהם מבקשים שהוא יעיד, הם יכניסו אותו לכלא וגם את עברו הם יחשפו לציבור, ולכן הוא החליט לומר את המשפט שהם ביקשו שהוא יאמר, שראש הממשלה שלח אותו. אבל הדבר הזה הוא שקרי לחלוטין, אין שום עדות לכך. כולנו שמענו את אלוביץ', הבעלים של בזק, מדבר במופי, ואף אחד לא הכניס לו מילים לפה. הוא מדבר במנכ״ל שלו, ומספר לו, תשמע, לא הייתי מאמין שנתניהו עושה את הדברים האלה למעלה. צריך לשאול את אלוביץ', לא לשאול את נתניהו. שאלו אותו בחקירה. אז אני אומר, חד משמעית נתניהו מעולם לא ביקש סיקור כזה או אחר, מעולם לא היה מעורב בעניין הזה, ולכן כבר הטענה הזאת שראש הממשלה נתניהו היה זה שקידם דברים כאלו ואחרים, היא טענה שקרי. ולכן זה כבר מקום אחד שאפשר לקבוע בצורה נחרצת שראש הממשלה נתניהו אינו קשור. מעבר לזה, כמובן שהוא גם לא קשור להחלטות הרגולטוריות המקצועיות שהתקבלו במשרד. וגם את זה מנסים לקשור. אבל אומר אלוביץ' בהקלטות ששמענו, נתניהו הלך נגד כולם. לא, הוא התכוון כמובן לעיקרון שראש הממשלה במאבקים קשים בכל מה שקשור לעניינים התקשורתיים שלו, אבל את מתכוונת לעניינים מקצועיים? זה ממש ממש לא נכון. בעניינים מקצועיים יש החלטה של כל גורמי המקצוע עוד לפני שנתניהו הפך להיות ראש הממשלה, ולפני שנתניהו, לא ראש הממשלה, שר התקשורת, ויש שם נתונים מאוד ברורים שכל גורמי המקצוע תמכו בהחלטה הזאת, ולהגיד שהוא הלך נגד אנשי המקצוע, הרי אין לזה שום עדות, זה הכל שקר אחד מוחלט. יכול להיות ש אלוביץ' חשב או סבר משהו כזה או אחר, אבל בטח שזה לא משקף את המציאות. תגיד לי, מה אפשר להבין מהדברים הקשים, והייתי אומר גם המופרכים של בנימין נתניהו, להכניס את דרוקר לכלא? לא קצת ירידה מהנורמות? אתמול שאל אותי דרוקר באיזושהי שאלה, האם ראיתי את חומר הראיות? אז כמובן שבגלל שהאוזניה הייתה קצת לא באוזן, אז חשבתי שהוא מתכוון, האם ראיתי את כתבי האישום? והתשובה היא שאני קראתי את כתבי האישום, אך את חומר הראיות מן הסתם, כמעט אף אחד לא ראה. ואם דרוקר ראה את חומר הראיות, זו שאלה שצריך באמת לשאול. חומר הראיות נמצא אצל כל עורכי הדין, מזור. אצל כולם, כולל עורכי הדין של נתניהו. אני יכול להגיד לך שכן אפשר להסיק בצורה מוחלטת שעורכי הדין של נתניהו לא העבירו את חומר הראיות לרביב דרוקר. אוקיי, אתה יכול לבנות על זה. אבל אם כן הוא ראה את חומר הראיות, זה אומר שרק גורם אחד הדליף לו והעביר לו את החומר. ומי שמעביר ומדליף את החומר לרביב דרוקר, הוא עובר על החוק, וגם רביב דרוקר עובר על החוק בכך שהוא מפרסם אותו. תגיד. ולכן העניין הזה פה הוא שאלה שבאמת צריכה להישאל. האם ההתנהלות הזו של רביב דרוקר, שנחשף לחומר ראיות שלא כדין, זה בדרך של הדלפה, ואחר כך מפרסם אותו בכלי התקשורת השונים, הדבר הזה בעיניי, הוא חמור. אבל אתה יודע, אני אגיד לך משהו, מיקי זוהר, יש שני סוגים של הדלפות. יש כמה סוגים, אבל זה סוגים שאנחנו יודעים. יש סוגים של הדלפות מתוך חקירה שאני מסכים איתך שיש שם בעייתיות מסוימת. כשזה מגיע לבית המשפט בארגזים, לכל עורכי הדין, הגנה ותביעה וכו' וכו'. הגנה והתביעה. לרוב החומרים יוצאים החוצה במהלך משפט. מה אתה מתח? החומרים יוצאים החוצה במהלך משפט. אם לא יצאו מעורכי דינו של נתניהו, אז מי יוציא אותם? הם לא יצאו מעורכי דינו של נתניהו, אנחנו יודעים את זה. ממי הוציאו אותם? מי הביא רביב דרוקר את ההקלטות האלה? מי הביא לו את החומר? זה לא שאלה שמטרידה. אגב, אפילו, כל עורכי הדין, זה יכול להיות גם עורך דין של אחד מהעדים, או אחד מעדי המדינה, כולם מקבלים את החומר. זה מסתובב אצל עשרות עורכי דין. לא, זה לא נכון. זה לא נכון, לא כל חומר הראיות מסתובב, כל חומר הראיות הוא רק מה שרלוונטי. לעניינים המשפטיים של אותו עד, או לאותו נושא, הוא לא מקבל את כל התיק בכללותו, מדובר גם כמובן בעשרות אלפי מסמכים. יש אנשים שדואגים
לקבוע את גזר הדין או את פסק הדין של ראש הממשלה עוד לפני שהמשפט התחיל, ורביב דרוקר משמש כשופר שלהם, והוא מקבל אינפורמציה שהוא מציף אותה אחר כך בערוצי החדשות. אבל הטראמפיזם הזה, אבל אני שואל אותך מה זו הטראמפיזם הזה, של lock him up, כאילו לשלוח אנשים לכלא, עיתונאים לכלא, ממתי זה נורמטיבי בדמוקרטיה? אני שואל אותך. אני לא שמעתי קריאה לשלוח אותו לכלא. הייתה תגובה כזאת של הליכוד, מה זאת אומרת? אז אני ראיתי שיש קריאה לבדוק את העניין הזה. במדינה מתוקנת רביב דרוקר היה נשלח לכלא? במדינה ששומרת על חוק, אין מהלכים כאלה שנעשו, זה לא דבר שהוא מקובל. זה בניגוד גם לכל אמות המוסר והמידה המשפטיים, שאתה לא יכול לחרוץ את דינו של נאשם, עוד לפני שהמשפט התחיל, אתה לא יכול לייצר איזשהו מאזן משפטי שונה ולא אובייקטיבי באמצעות כלי תקשורת. יש לכך השלכות, ואני חושב שהדבר הזה בעיניי הוא לא מקובל, הוא לא מכובד, הוא לא סביר. וזה שעושים את זה לנתניהו כי הוא ראש הממשלה לא מצדיק אפילו לרגע את ההתנהלות הזאת. ולכן אני מקווה מאוד שההתנהלות מן הסוג הזה לא תשנה, ואם יש כאן מהלכים שהם בניגוד לחוק, כמובן, צריך לבדוק אותם. טוב, בואו נעבור לענייני בית המשפט העליון, בגץ, הסדרה וכו'. השופטים החליטו שהחוק ההסדרה הוא לא חוקתי והוא לא יכול להתקיים, ושוב, גם הפעם תקיפה חריפה מאוד נגד השופטים מצדכם. תראה, בעיקרון אני אומר שהנושא הזה של חוק ההסדרה הוא נושא חן שהוא מייצר כאן בעיה פוליטית, אנחנו נצטרך להתמודד איתה. אנחנו לא נסכים שיהיו יהודים שיפונו מביתם או בתים שיהרסו. אנחנו לא הסכמנו בכל שנות כהונתנו בממשלה, אנחנו גם לא נסכים הפעם. כמובן שיש כאן צורך לפתור את הסוגיה מבחינה משפטית, ואני מקווה שכחול לבן יסייעו בנושא הזה. אבל, אם וכאשר זה לא יפתר. אבל אתה עומד מאחורי התקפות על בית המשפט, אתה מסכים שהשופטים הם פוליטיים, והם קיבלו פה החלטה פוליטית? אין החלטה אחת בבית משפט שהיא החלטה ימני. כל החלטות שם הם החלטות שמאל. לא יודע, אתה יודע מי ראש הממשלה? זה משהו שאנחנו מכירים מבגץ כבר הרבה מאוד זמן. אתה זוכר מה שמו של ראש הממשלה? אתה אומר שראש הממשלה צריך לפרק את בגץ? לא, אני רק אומר, אתה זוכר מה שמו של ראש הממשלה? בנימין נתניהו. בנימין נתניהו אושר על ידי 11 שופטים בבגץ, והוא יכול לכהן. אוי, באמת, תודה רבה. תודה רבה לשופטים שכיבדו את החוק. אבל אתה רק אומר שאין שום החלטה. ההחלטות הן לא ימניות או שמאלניות. בוא, אני רוצה לגלות לך סוד. או שיש חוק או שאין חוק. אני אגלה לך סוד, שאני לא יודע אם אתה תופתן ממנו. אם לא היה מצב בו החלטת בגץ הייתה גוררת אותנו לבחירות, זאת אומרת שהחלטת בגץ לא הייתה מביאה אותנו לבחירות, תאמן לי שיש סיכוי גבוה מאוד שההחלטה הייתה שונה. כנראה שבגץ ראה שבחירות עומדים בפתח, אם וכאשר הוא יקבל החלטה נגד נתניהו. כנראה שבגץ ראה ששר המשפטים כבר לא יהיה אבי ניסן קורן, אם הוא יקבל החלטה נגד נתניהו, משום שבבחירות יכול להיות שהתוצאות השתנו. בהחלטה בסוף די ברורה, ברור לי לפחות למה הגיע ומה אני הגיע. ברגע שזה באינטרס, אז הם קובעים, הבנתי. זה באמת מה שאת רוצה שהציבור הישראלי יחשוב, שהשופטים עושים... זה מה שאני אומר... ובית המשפט העליון, לצערי הרב, אני חוזר ואומר, לצערי הרב, הוא טס מעולה. מה לעשות? אלו העובדות, צריך להתמודד איתם. הכנסת זוהר, מה אתה מצפה מכחול לבן? אמרת שיש לך ציפיות מהן. מצד שני, אנחנו שומעים גם את גבי אשכנזי שר החוץ, גם את שר המשפטים ניסנקורן, מגנים על בית המשפט, בטח פוסלים את פסקת ההתגברות, מדברים על ריבונות עם סימן שאלה. אני אגיד לכם דבר אחד, השוני בינינו לבין כחול לבן, מבחינת הרצון להגן על בית המשפט, זה שאנחנו רוצים להגן על בית המשפט בכך שאנחנו רוצים שהאמון של הציבור יגבר ושבית המשפט יהיה מקום שאמין על כל הציבור בצורה אבסולוטית. כחול לבן רוצים לחזק את מערכת המשפט בכך שהם מגבים את מערכת המשפט באופן עיוור, ללא שום ביקורת וללא שום צעם בו יכולים באמצעותו לשפר את רמת האמון של הציבור, ההפך רק להקטין אותה. אני לא בטוח שאפשר לא להגן על מערכת המשפט כאשר בצד השני עומדים אנשים עם להביור ומנסים לשרוף את מערכת המשפט. ממש לא, אנחנו לא שם. סליחה, לא יודע, אני הייתי בבית המשפט המחוזי בירושלים וגם אתה. אני חושב שאם בית המשפט היה מקשיב לנו ומבין שההתנהלות שלו היא כבר באמת חצה את כל הגבולות והאקטיביזם השיפוטי שם פשוט פרק את העניינים וראינו איך אנחנו מקבלים החלטות גם של הפרקליטות וגם של המשטרה, שהן נגועות בהרבה מאוד דברים מלוכלכים,
בטח בכל מה שקשור לראש הממשלה ולנבחרי ציבור מהימין, אז אנשים צריכים להבין מדוע הציבור מפסיק להאמין במערכת הזו. ואנחנו רוצים לחזק את האמון במערכת הזו, כי במערכת הזאת יש הרבה מאוד אנשים טובים, גם בפרקליטות, גם במשטרה וגם במערכת המשפט, שופטי ישראל, שהם אנשים טובים, אבל הם משלמים מחיר בגין מספר קטן מאוד ומצומצם, אבל מאוד מאוד דומיננטי ומאוד מאוד חזק, שיש במערכת המשפט. אוקיי. אגב, מה שלום הקואליציה? עם כל החיכוכים וכל זה? בינתיים היא בסדר גמור, אני עושה את הכל כדי שהיא תישאר יציבה. זה לא פשוט, זה קואליציה מאוד מורכבת לניהול, אבל אני מרגיש שבסך הכל אנחנו מצליחים לשמר את היציבות הקואליציונית. בסוף משהו קורה למדינת ישראל, ואולי זה אפילו טוב. לא מקנים בך. לא מקנים בך, אבל לא מקנים. תודה, מיקי זוהר, חבר הכנסת מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה.